בואו נשחק, מצאו את ההבדלים. אלו התורים שהסתרחו לפני כמה ימים עם השקת H&M בתל אביב, וזו כבר ירושלים. בתל אביב היו מעל 15,200 איש. מי שציפה למצוא גם היום את תורי הענק וההיסטריה, התבדה. כ-200 בני אדם בלבד חיכו בתור, ולהבדיל מהמקבילה התל אביבית, הם לא נאלצו לחכות יותר מדי עד שעת הפתיחה, 12 בצהריים. ירושלים לא יודעים להתלבש, נקודה. מה שלא תגידו, עובדה בתור פה יש 30 אנשים. How long are you standing here in this line? Only about 10 minutes. 10 minutes, it's not so bad. But I think I'm the only man. I'm looking, except for the security guards. So, maybe I'm in the wrong line. Could be. Is this where the Bitar Jerusalem tickets are? אבל לא כל הירושלמים נשארו אדישים. ראש העיר ניר ברקת בא לחנוך את הסניף החדש יחד עם דוד עזריאלי, הבעלים של קניון מלחה. וכשזה המצב, מה הפלא שקצת שכחנו שבכל זאת מדובר בחנות בגדים. יש לזה חשיבות מעל ומעבר לקנייה של בגדים. זה השתתפות בחגיגה, באמונה שהחברה הזאת נותנת במדינת ישראל. השעה הגיעה, האות ניתן והסרט האדום נגזר. דחיפות, מהומות, מרוץ חסר רחמים לעבר הקולב. לא כאן. אז הירושלמים אולי לא אוהבים לעמוד בתורים, אבל ברגע שהם נכנסו לחנות, תסמכו עליהם. הם יודעים טוב טוב מה צריך לעשות. חולצה, טטייפ, ג'קט, צמידים, שקפיים. צמידים, הכל, תיקים. בגדים נחטפו מהמדפים ועגלות תינוק הפכו ליתרון אסטרטגי. שוב הוכח שהשוודים יודעים איך לגרום לנו לפתוח את הארנק. זה הקפדה על המון נושאים, זה חשיבה באמת מהשטיח האדום בכניסה ועד האבב האחרון שקושר את המראה בחדר ההלבשה. וברשותכם נסיים כמו בהתחלה, שוב מצאו את ההבדלים מהתור הירושלמי המנומנם לתור הזה שיסתרך גם היום מחוץ לסניף בתל אביב.